כל השיטות הרוחניות של המזרח, יש להם הרבה הבדלים, הרבה גוונים, אבל יש איזה מרכז של כל השיטות האלה. אם אתה לא תופס את זה, אתה לא מבין על מה הם מדברים. אם אתה תופס את זה, אתה מבין איך כל דבר יוצא מזה. איך הכל זה וריאציות מסביב לאותה נקודה. מה הנקודה הזאת? אני חושב שהנקודה הזאת זה הבנה מה זה מודעות עצמית. מה זה מודעות עצמית? מה זה שאנחנו מודעות, לא משהו אחר. עכשיו, אני גיליתי את המודעות באמת דווקא לא דרך היוגה, זה מעניין. הייתי ביוגה, למדתי, זאת אומרת, קראתי את הספר בגיל צעיר, בגיל 16. הרגשתי ששם משהו גדול. לא הצלחתי לשים את האצבע. מה בכל זאת המסר? מי שממש פתח לי את זה בחוויה, דווקא זה בא מכיוון אחר. שבאותה תקופה קראתי את חיפוש אחר המופלא של גורדייף. מישהו מכיר את הספר הזה? גורדייף. מישהו מכיר את הספר הזה? שבע תודעות, כל ה... לא, אם לא קראתם, אני קראתי את הספר הזה 7 פעמים. לאורך השנים, כן. הספר הזה נתן לי את המתנה הכי גדולה שספר נתן לי. שהוא מיקד אותי ונתן לי איזשהו כלי מסוים להבין מה זה מודעות עצמית. עבדתי עם זה, בהתחלה זה נשאר כמטאפורה כזאת, ואני זוכר מתי זה קרה, שזה נפתח לי בפעם הראשונה. פשוט ברגע שתפסתי את זה, הכל הסתדר לי, כל מה שלמדתי, כל מה שלמדתי אחר כך. הבנתי על מה המזרח מתמקד, מה הסוד שלו, כאילו, מה הסוד הגדול שלו. אצל גורדייף זה מובא תחת המושג הזה של זכירה עצמית. אומר שהאדם לא זוכר את עצמו. איך נסביר את זה בצורה הכי פשוטה? המשל שאני הכי תמיד משתמש בזה, זה המשל של קולנוע. שיש מסך ויש סרטים. יש מסך ויש סרטים. עכשיו, כשאתה מסתכל בסרט, אתה לא רואה את המסך. הסרט מסתיר לך את המסך. מתי אתה רואה את המסך? כשהסרט מפסיק ומדליקים את האור, פתאום רואים יש מסך, הסרט לא הוקרן בחלל ריק. יש שם ממש. זה המשל שלי. מה הנמשל? שהתודעה היא דומה למסך הזה. וכל מה שרץ לנו בראש, בחוויות, במחשבות, ברגשות, בתחושות הפיזיות, הכל זה סרטים. זה ארכיון אדיר אינסופי של סרטים, אבל כל זה מוצג בתוך התודעה. עכשיו, כשאתה מרוכז בסרט, ואתה לא שם לב למסך שמתחת, אז הם קוראים לזה מצב של שכחה עצמית, הזדהות, הצמדות. אתה מרגיש, אני והסרט זה אותו דבר. אני מזדהה עם הסרט, אני לא שם לב שאני המסך שהסרט מוקרן עליו. אבל כשהבנתי את זה בחוויה, הבנתי את כל מה שהם אומרים. הבנתי את העבודה שלהם, על מה הם עובדים. הכל ככה נפל במקום, ככה הרגשתי. כמו סרט מטריקס. מטריקס בדיוק ממחיש. כן, הוא ממחיש, בדיוק. אני גם אותו ראיתי 7 פעמים, גם עשיתי את אותו אפקט. כן. זה סרט חזק מאוד. מאוד. רציתי שנראה אותו במועדון של הקולנוע. אחד הסרטים החזקים, כן. בהחלט. אז מה שקרה אצלנו, אנחנו הגענו לרוחניות דרך התורה. והמצווה הבסיסית שלנו, והגית בו יומם ולילה. אנחנו תלמידי חכמים. ולי יש את הרושם שאנחנו נמצאים רוב הזמן בחב"ד. כיהודים, זאת אומרת, היהדות כתרבות התמקדה בעניין הזה של חב"ד. אז לומדים תורה, נהיים חכמים מאוד גדולים, ויש לנו, נגיד במושגים האלה, יש לנו סרטים נפלאים.
כל מה שהיה, יציאת מצרים וכל הסיפורים, ולומדים מזה, ויש לזה אפקט רגשי מאוד מאוד חזק. ובכל זאת, אין את התובנה הזאת, מה זה מודעות עצמית. אנשים יכולים לשבת ימים ולילות על הגמרא, והם מפתחים מוח מדהים. אנחנו העם הכי חכם, באמת אנחנו העם הכי חכם. כל הרשימה של פרסי הנובל. יש הוכחות. כן, יש הוכחות. אנחנו, העם שקיבל, יחסית לגודל שלנו, קיבלנו פרסי נובל, שאי אפשר לתאר את זה. רוב גדולי הפיזיקאים היו יהודים. איינשטיין, מי עשה את המהפכות הגדולות?